cada partido es una final para nosotros, tanto como Liga como, como Champions, pero hoy מוסרמוס קרמנרה, ריאל מדריד אסתה ביבו. ריאל מדריד לימדה אתמול את אוהדי הכדורגל לכך חשוב. לא מכתירים מלך חדש בברנבאו, כשהמלך הנוכחי עדיין בסיאו. ויניסיו, ויניסיו כסבא, ויניסיו כאנקרה, מרקיניו כלסקה, גול! El Bernabéu que aquí nos ha empujado, nos ha hecho todo para seguir empujando y luego es la calidad también que tenemos y Karim es el mejor 9 del mundo y hoy la demostra otra vez. כמו אדם שבא לראות נכס חדש, קיליאן אמבפה התרשם ממה שעשוי להיות הבית שלו בשנים הקרובות. הכוכב הצרפתי שוב היה במיטבו, אבל לרוע מזלו בשני מקרים גם גנב איזה דונם בלי כוונה. Seguro que es un jugador que es mejor tener en tu equipo que en el otro equipo. Hoy hemos demostrado lo que es el Real Madrid y lo que es esta afición y este escudo y ya veremos lo que va a pasar en el futuro. יציאה ברנבאו שעדיין לא סיימו לעבור שיפוץ, דאגו להזכיר שריאל מדריד נמצאת בכלל בעונה פיננסית. רק שלא משנה אם אתה חסכן או בזבזן, אין מחיר לחיבור של הבלנקוס עם ליגת האלופות וגם בשוק ההון. אין מציאות כמו קרים בנזמה ולוקה מודריץ'. לוקה כמתה קיימה לומפרה, קרים גול! Nosotros con presión podemos ganar cualquier equipo, es solo una cuestión de presión de todo el equipo, cada uno en su sitio y como hoy, como con la afición. Después el partido de ida no teníamos oportunidad de pasar porque hemos jugado muy mal, Paris Saint-Germain muy bien. La cosa ha cambiado porque hemos jugado mejor este partido y sobre todo con mucho carácter. מאז ההשתלטות הקטרית על המועדון, פריז ידע כמה מפחי נפש בליגת האלופות. את האחרון, נאסר אל-חלייפי, לקח קשה במיוחד. El presidente y el director técnico del Paris Saint-Germain mostraron un comportamiento agresivo e intentaron entrar al vestuario de los árbitros. Cuando el árbitro les pidió que se fueran, bloquearon la puerta y el presidente golpeó deliberadamente el banderín de uno de los asistentes rompiéndolo. כשלאו מסי חתם בפריז, הוא האמין שהגיע למקום הטוב ביותר כדי לזכות פעם נוספת בליגת האלופות. במגרש שבו כבש הכי הרבה כשחקן יריב, הוא חטף מכה שלא ברור איך הוא והמועדון שלו התאוששו ממנה. Concede the goal that we concede is unbelievable. It's impossible to accept because it was clear foul. So unfair to talk about a different thing because that changed completely the way that the game was. גם מאוריסיו פוצ'טינו יודע שהתלונות על השיפוט לא יכולות לחפר על ההתפרקות של שחקניו בתוך 17 דקות. פריס סן ז'רמן שוב הבינה שכסף ושמות גדולים לא מספיקים כדי לקבל זהות מנצחת כמו של ריאל מדריד. Es la magia de un estadio que tiene una historia fantástica, de un club que tiene una historia fantástica.